חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, שלום. שלום יוני. אנחנו כאן במרכז קטיף במסגרת אירועי שבוע גוש קטיף ומערכת החינוך. וכשאני מחזיר אותך לימי העקירה, איפה זה תופס אותך? אתה היית פעיל פוליטי באקדמיה. כן, הייתי סטודנט בטכניון. הייתי עסוק לפני כן בלימודים ובענייניי. ופתאום מגיעה הגזרה הזאת, דווקא שרון, שהיה אז אבי ההתיישבות, תפס אותי ומהר מאוד התחלתי להתאגן בהתחלה בתוך פעילות, בתוך הליכוד, במשאל המתפקדים, ובהמשך במחאה, בכל מקום שבו יכולתי, מטה חיפה, מטה צפון, קמתי עם כמה חברים את התא הכתום בטכניון, שגם איתו עשינו פעילות, גם ארצית, גם מקומית, השתתפנו בהמון המון פעילויות מחאה, אני חושב שמחאה שכמוה לא הייתה במדינת ישראל, ועם הסוף העצוב הגעתי כמה וכמה פעמים לגוש קטיף, גן עדן באמצע המדבר, ממש אתה, בתים, התיישבות, חקלאות ו... מסירות נפש, הייתה פה תקופה של אינטיפאדה קשה, של ממש היאחזות בקרקע, הפרחת השממה, כל החלום הציוני, כל מה שחלמנו עליו, ואתה רואה את זה, וזה היה משהו מדהים, זה זיכרונות שאני לא אשכח אותם, לוקח אותם איתי כל חיי. בסופו של דבר זה קרה, היישובים נעקרו, ואתה יודע, מתוך הראייה שלך עכשיו, כאיש ציבור, חבר כנסת, אתה חושב שזה יכול לקרות שוב? אני אומר לך שזה מה שהכניס אותי לעצם, הייתי גם ככה, הייתי מעורב ציבורית ברמה מסוימת, כי עקבתי חדשות והכל, המדינה הזאת תמיד עניינה אותי, אבל זה מה שגרם לי להיכנס בכל הכוח, כי אני חושב ששום דבר לא מובן מאליו. המפעל הציוני, היחזות שלנו בארץ הזאת, היא לא מובנת מאליה, אנחנו צריכים להיאבק עליה, אנחנו צריכים להיאבק על המדינה הזאת, וזה דחף אותי פנימה הרבה יותר חזק, גם לעסוק מבחינה ציבורית, גם להיכנס, לראות את השליחות שלי בעולם הציבורי ולא בפרטי. וכן, אנחנו, היחזות וההתיישבות והציונות היא לא מפעל מובן מאליו, שום דבר מבחינתי מאז לא מובן מאליו, שום דבר לא מובן מאליו, כל דבר אותו צריך גם לתחזק, גם לבנות, ובעזרת השם אנחנו צריכים להמשיך ולבנות את הארץ הזאת. וכשאתה נזכר בימי המחאה, בפעילות הפוליטית, באכיפה, במה שקרה בבתי המשפט, אתה נזכר ונזעק. בהחלט, אני חושב שקודם כמו שהזכרתי קודם, לא הייתה מחאה כזאת במדינת ישראל, לא הייתה כמו המחאה כנגד העקירה, הפגנות של מאות אלפים, ואני לא אשכח איך את הסיקורים בתקשורת, הסיקורים החד צדדיים, תמיד חיפשו את הטיפוס השלילי, אני לא אשכח את האכיפה הדורסנית, את מערכת המשפט שאמורה לדאוג לזכויות הפרט, זכויות האדם, מי ידאג לנו אם לא זה? זה מה שאנחנו שומעים היום, כן? מי ידאג לזכויות האדם אם לא מערכת המשפט? אותה מערכת משפטית אפשרה לממשלה לדרוס בלי הכרה. ילדות מ-13 הוכנסו למעצרים, תום ההליכים, כאילו מדובר פה בעבריינים מהשואה הראשונה, אני לא יודע. מחאות דוקאו ביד קשה. כל מה שאתה רוצה, אוטובוסים נעצרו, שטח צבאי סגור הוכרז במרכז הארץ, במקומות, משהו בכפר מימון, במקומות אחרים, אלה דברים שאני גם אז הבנתי, שאין לי פה מי שישמור על זכויות האדם וזכויות הפרט שלנו. יש אלה שרוממות זכויות האדם וזכויות הפרט כן, בגרונם, אבל כשזה מגיע למימוש האג'נדות והאידיאולוגיות שלהם, הכל כשר, הכל בסדר והכל עובר. אז לסיום אמרנו שאנחנו בשבוע גוש קטיף במערכת החינוך. מה באמת צריך לעשות עם הסיפור הזה של גוש קטיף מבחינת הדור הבא? מה צריך לספר? צריך לספר קודם כל על המסירות והגבורה של התושבים שישבו את המקומות האלה, שהחזיקו ושום טרור לא עקר אותם. ומול עמדו פה באמת בתנאים לא תנאים של פצמרים, של ירי, של אירועי טרור קשים מאוד, ונאחזו בקרקע והפריחו את השממה. צריך גם להסביר, לחזור אל הציונות, אל הציונות הבסיסית ביותר, אל זכותנו על הארץ הזאת, אל זה שהארץ הזאת שייכת לנו, ועד כמה חשוב
להיאבק עליה ולשמור עליה, וכן, זה היה לשמור עליה, להיאבק עליה, לפתח אותה, וזו הייתה התחייבות, זאת השליחות שלנו, ולהעביר את זה גם לדורות הבאים. טוב, חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, תודה רבה לך על הדברים. תודה יוני, ושנזכה במהרה לראות את גוש קטיף במניינו.